תשמע, הבעיה האמיתית בתולעת המשפט, שזה עמותת תמנון, שיוסדה על ידי גיא זומר, אנדי וורמס, שקרוי גם כנראה עמיחי וורמס, הבעיה העיקרית עם הגוף הזה, זה הצורה האגרסיבית ונטולת הגמישות שהם פועלים. אין ספק הרי שרוב פסקי הדין צריכים להיות פתוחים לציבור. זכותו של אדם לפני שהוא שוכר דירה, לדעת ממי הוא שוכר דירה. זכותו של אדם לפני שהוא בא לעבוד במקום עבודה, או לפני שהוא מעסיק מישהו, לדעת ממי, עם מי הוא הולך לעשות עסקים. אבל, דמיין איזה מידעים רגישים יש שם בפסקי דין. אישה נפצעה בתאונת דרכים, סובלת מנכות נפשית. האם זה ראוי שהמידע על הנכות הנפשית שלה יופיע בתולעת המשפט וכולם יקישו את השם שלה בגוגל ויראו את זה? או גבר שסובל מאיזושהי בעיה רפואית פיזית או בעיה נפשית, כולם יוכלו לראות את זה ולפני שהוא יוצא עם מישהו או מישהו יוכלו להקיש את זה בגוגל ולראות את זה בתולעת המשפט? אני חושב שלא. הבעיה עם שני החבר'ה האלו ותולעת המשפט בסופו של דבר, זה שהם לא מוכנים להקשיב לבקשות שאדם שמפעיל שיקול דעת אנושי פשוט היה אומר, אוקיי, את הפסק דין הזה צריך להסיר. כך עושים אתרי פסיקה אחרים, אם זה תקדין, אם זה רולינג, אם זה פסק דין, מתחשבים ומתייחסים לבקשות השרה לפי שיקול אנושי רגיש, אבל בעמותת תמנון, תולעת המשפט, שמה הולכים בקו ישר, שחייב להגיד משהו, העקשנות והקפקאיות של הקו הזה מסיבה נזק אדיר לאנשים ויוצרת אי צדק. אני אתן לך דוגמה נוספת. בסופו של דבר פונים אליי אנשים במשרד ורוצים שאנחנו נסיר את הדברים האלו. מה קורה? מה עושה עמותת תמנון? היא יוצרת שני מעמדות במדינת ישראל. מעמד של אלו שיכולים לשכור עורך דין כסף ולשלם לו שכר טרחה, והם מצליחים להסיר את התוצאות האלו, ומעמד שני, שזה רוב תושבי מדינת ישראל, שלא יכולים לזכור עורך דין, והם נשארים עם התוצאות האלו. אז מי שאתם רואים בעמותת תמנון, בתולעת המשפט, זה אלו שלא היה להם כסף להסיר את זה. כי אלו שיש להם את הכסף, הצליחו להסיר את הפרסומים. וזה קפיטליזם. וזה מה ששני החבר'ה האלו שמאדרים את עצמם בערכים וביפי נפש, זה מה שהם יוצרים במדינת ישראל.